בליל ה-23 בדצמבר, ממש לפני כמה ימים, שמהלילה מעל עיר הגבול פויפט, בין תאילנד לקמבודיה, פשוט התמלאו באור מסנובר. כן, התמונות האלה רצו חזק ברשתות החברתיות. לגמרי. והדיווחים הראשונים דיברו על תופעה ממש מוזרה, היו כאלה שחשבו שאולי זה אבבים, אבל המציאות, כמו שמתברר, הרבה יותר מורכבת. והרבה יותר מתוחה. בדיוק. היום אנחנו צוללים לתוך הסיפור הזה, וכדי להבין אותו, אנחנו מתבססים על מקור מאוד ספציפי, תמלול מערוץ יוטיוב תאילנדי בשם סרופ סן. שזה אומר סיכומים קצרים. נכון. אז חשוב להדגיש לאורך כל הדיון פה, אנחנו מפרקים נרטיב של צד אחד. את הסיפור כמו שהוא מסופר מנקודת מבט תאילנדית. המשימה שלנו היא להבין מה הם אומרים שקרה שם ולמה. וזו נקודה סופר קריטית, כי בסכסוכי גבול כאלה, הנרטיב הוא לפעמים כלי נשק. המקור הזה הוא לא דיווח ניטרלי, אלא פרשנות שמסבירה לקהל התאילנדית ההיגיון מאחורי מה שהצבא שלהם עשה. יפה. אז בואו נתחיל מהסוף, מהרגע הכי ויזואלי. 10:40 בלילה, ה-23 בדצמבר. אזרחים משני צידי הגבול רואים את השמיים פשוט נדלקים. מראה מדהים בטח. וואו, אז מה שאנשים חשבו שאולי זה ביקור מהחלל, היה בעצם הצבא התאילנדי מדליק את האורות מעל שדה הקרב. זה דימוי חזק. דימוי חזק מאוד, וזו בדיוק הכוונה. מה שאנחנו רואים פה זה שימוש קלאסי בפצצות תאורה. והמטרה היא כפולה. אוקיי. ברמה הטקטית, זה בדיוק מה שזה נשמע. להאיר את השטח כמו את סטדיון כדורגל באמצע הלילה. זה מאפשר לכוחות על הקרקע לזהות תנועות, לכוון ירי, למנוע הפתעות. זה מה שהם קוראים בצבא לפתוח שדה ראייה, נכון. בדיוק. הצבא בעצם מבטל את יתרון החשיכה של הצד השני, אבל יש פה רובד נוסף, פסיכולוגי. זה מסר. איתות. איתות ברור לצד הקמבודי. אנחנו ערים, אנחנו דרוכים, אנחנו רואים אתכם, אל תנסו שום דבר. בזמן שאזרחים הולכים לישון, הצבא התאילנדי מבהיר שהוא בכננות שיא. זו הפגנת כוח. אוקיי, אז אם הפצצות האלה היו רק האפקטים המיוחדים, מה היה הסיפור המרכזי שקדם להן? כי זה ברור שזה לא קרה סתם ככה. נכון מאוד. האורות בלילה היו בעצם האקורד המסיים של יום לחימה די אינטנסיבי. כדי להבין אותם, אנחנו צריכים לחזור אחורה, לשעה 2 בצהריים באותו יום. מה קרה אז? שם, על פי המקור שלנו, כוח המשימה בורפה של צבא תאילנד פתח במתקפה ממוקדת. רגע, כוח משימה בורפה? זה נשמע כמו יחידה מיוחדת. אז בורפה זה בעצם הפיקוד המזרחי של צבא תאילנד. זה הכוח שאחראי על כל הגזרה הזו של הגבול. זאת אומרת, לא מדובר בכוח קומנדו קטן, אלא בפעולה של הפיקוד המרחבי. מה שמעיד על החומרה של האירוע. לגמרי. והם תקפו שתי מטרות מאוד ספציפיות בפויפט, והבחירה במטרות האלה היא מספרת את כל הסיפור. טוב, אז בוא נפרק את זה. המטרה הראשונה, לפי המקור, הייתה בניין שנקרא המרכז הבינלאומי. סם די ג'נרי. נכון, אבל הסיפור של הבניין הזה מרתק. על פי המקור, בעבר הלא רחוק, המקום הזה היה, איך לומר, כן שרועות של כנופיות הונאה אונליין. אותם מרכזי פישינג וסקם שאנחנו שומעים עליהם. בדיוק, כאלה שעקצו אזרחים תאילנדים וגם אחרים, בסכומים של מיליארדי בת. אזור גבול כזה, קצת הפקר, הוא קרקע פוריה לפעילות כזאת. אבל אני מניחה שהצבא התאילנדי לא ירה על בניין רק כי היו בו פעם נוכלים. מה השתנה? ופה אנחנו מגיעים ללב העניין, ולמה שבעיני התאילנדים הצדיק את התקיפה. המודיעין שלהם הראה שהבניין שינה את יהודה. איך? הוא הפסיק להיות מרכז הונאות והפך לבסיס צבאי קמבודי, לכל דבר. המקור טוען שבתוך הבניין הזה, שהיה פעם אזרחי לחלוטין, הסתתרו כוחות חמושים קמבודיים והוחזק בו ציוד צבאי. וזה כבר סיפור אחר לגמרי. זה מה שנקרא טשטוש גבולות קלאסי בין תשתית אזרחית לפעילות צבאית. בדיוק. ומה שמדהים פה זה לא רק השינוי, אלא איך שזה חושף אסטרטגיה רחבה יותר, לפחות לפי הנרטיב התאילנדי. הם טוענים שהצד הקמבודי מנצל תשתית פלילית קיימת, והופך אותה ליום צבאי ישיר. וברגע שזה קורה, הבניין הופך למטרה לגיטימית מבחינתם. בדיוק. אבל תמיד עולה השאלה במקרים כאלה, מה עם אזרחים? איך אפשר לדעת שלא פוגעים בחפי מבשע? אז המקור התאילנדי מתייחס לזה במפורש כי זו נקודה רגישה. נטען שהצבא ביצע אימות של המטרה, ופעל רק אחרי שווידא שהמקום נקי מאזרחים.
כמובן, אנחנו חייבים לסייג, זה הדיווח של הצד התוקף. ברור. סביר להניח שלצד הקמבודי יש סיפור אחר לגמרי. אבל הנרטיב התאילנדי הוא שהם פעלו באופן כירורגי, והנזק הכבד לבניין הוא תוצאה ישירה של ההחלטה הקמבודית להשתמש בו צבאית. הבנתי. ומה הייתה המטרה השנייה? המקור מתאר אותה כמקום מרושע במיוחד, שזה ביטוי טעון. כן, התיאור הזה לא מקרי. מדובר בבניין שממוקם מול מקדש בשם וואט וואנג מון, ולפי המקור הוא היה אפילו גרוע יותר. הוא שימש גם כמחסן נשק ותחמושת, וגם כמרכז להלבנת הון לאותן כנופיות. זאת אומרת, הייתה שם סימביוזה מלאה בין העולם הצבאי לעולם הפשע. לגמרי. רגע, אז לא רק שהם החזיקו שם נשק, היה שם איום מיידי יותר, נכון? נכון מאוד. וזו נקודה שהופכת את התקיפה מבחינתם להכרחית. המודיעין התאילנדי טען שבבניין הזה הוצבו צלפים קמבודיים. צלפים? כן, עם כוונות ירי ישירות לעבר חיילים פלילנדים בצד השני של הגבול. זה כבר לא איום פוטנציאלי, זה איום ממשי ומיידי. זה נשמע כמו, כאילו, הכרזת מלחמה קטנה. למקם צלפים שצופים ישירות לשטח של מדינה שכנה. בדיוק. לכן, התקיפה על הבניין הזה מוצגת לא רק כהשמדת ציוד, אלא כפעולת מנה להצלת חיים. המסר הוא, לא נאפשר לכם ליצור עמדות ירי שיעימו על החיילים שלנו. אוקיי, אז שתי מטרות מאוד ספציפיות, שלפי הנרטיב התאילנדי היו תשתית צבאית מוסווית. אבל הפעולות האלה נשמעות תקיפות מאוד, וזה מעלה את השאלה, האם תאילנד פשוט החליטה יום אחד לתקוף? האם היא יזמה את ההסלמה? ופה הסיפור מקבל תפנית. או ליתר דיוק, פה הנרטיב התאילנדי ממש מתעצב. התשובה שלהם, לפי המקורי, היא לא, חד משמעי. כלומר, הם טוענים שזו הייתה תגובה? בדיוק. כל הפעולה הזו ממוסגרת כתגובה. לא כיוזמה, אלא כפעולת תגמול הכרחית אחרי שהצד השני חצה את כל הקווים האדומים. זה נרטיב קלאסי של הגנה עצמית. אז על מה הם הגיבו? מה היו הפרובוקציות האלה, לפי הסיפור שהם מספרים? המקור מפרט שורה של אירועים שקדמו לתקיפה. ראשית, הם מדברים על ירי ארטילרי ורקטות מסוג BM-21, שזה נשק לא מדויק שנורה לעבר אזורים אזרחיים בתאילנד. לא מטרות צבאיות. לא מטרות צבאיות. המקור מדגיש פגיעות בבתים של אזרחים ובשטחים חקלאיים. מה שנועד לייצר פאניקה וטרור, יותר מאשר הישג צבאי. בדיוק. שנית, מדברים על תגבור כוחות צבאיים לאורך הגבול באופן מתגרה. הצבת טנקים וכלים כבדים באופן שמיועד להיראות, לאתגר. אבל הגורם השלישי, וכנראה המכריע, היה המחיר בחיי אדם. שני החיילים התאילנדים שנהרגו. כן, המקור מציין במפורש את מותם של שני חיילים תאילנדים בהתנגשויות קודמות, והוא משתמש בביטויים מאוד אמוציונליים כדי לתאר את התחושות בתאילנד. האובדן הזה, לפי הנרטיב, היה הכס ששבר את גב הגמל. הוא הפך את התגובה הצבאית לבלתי נמנעת, גם ציבורית. גם ציבורית וגם צבאית. ושוב, חשוב להזכיר, זה הסיפור מהצד התאילנדי, סביר להניח שלקמבודג'אים יש גרסה משלהם לגבי מי התחיל מה. בהחלט. בכל סכסוך כזה כל צד רואה את עצמו כמגיב, אבל בתוך הנרטיב שאנחנו מנתחים, הפעולה הצבאית מוצגת כפעולה כירורגית שמטרתה להחזיר את ההרתעה ולהבהיר של פגיעה בחיילים ואזרחים שלהם יהיה מחיר כבד. יש עוד האשמה חמורה שהמקור מעלה, והיא קשורה לאותם מבנים אזרחיים שהותקפו. הוא מדבר על שימוש במגנים אנושיים. נכון, וזו נקודה שמוסיפה עוד רובד של מורכבות. הטענה היא לא רק שהצד הקמבודג'אי ישתמש במבנים אזרחיים, אלא שהוא ישתמש באופן ציני באזרחים תאילנדים שעבדו שם. המקור טוען שחלקם פוטו להגיע במרמה כמגן אנושי. שזו הפרה בוטה של דיני המלחמה. לגמרי. זה מכניס את תאילנד לדילמה, אבל מבחינתם זה גם מספק הצדקה לפעולה נחרצת כדי לנקות את האיום הזה. אז אחרי היום כזה, עם תקיפות בצהריים ותאורה בלילה, אנחנו מגיעים לבוקר ה-24 בדצמבר. מה המצב בשטח? האם האש נמשכת? הדיווחים מהבוקר שאחרי, לפי המקור שלנו, מתארים שקט לא רגיל. עוצמת האש מהצד הקמבודי פחתה דרמטית. כמעט נעלמה. כמעט נעלמה. וזה מבחינת הצבא התאילנדי, הסימן שהמבצע שלהם השיג את יעדיו הטקטיים. הם פגעו במחסני התחמושת, בעמדות הירי, ביכולת של הצד השני להמשיך. אבל אני מניחה שזה לא באמת שקט של שלום, אלא יותר שקט של דריכות. בדיוק. המקור מבהיר שזה לא שלווה.
צבא תאילנד נשאר בכוננות עליונה לאורך כל הגבול. מצטטים שם את מפקד הצבא, שאומר שהם מוכנים להעלות את רמת הפעולה בכל רגע. המסר הוא, השגנו את מה שרצינו, אם תנסו שוב, התגובה הבאה תהיה חריפה יותר. נכון. זה שקט מאיים, לא שקט מרגיע. אז התותחים הפיזיים אולי שקטים, אבל הקרב לא נגמר. הוא פשוט עובר לזירות אחרות. נכון. נכון? לגמרי. וזה אולי החלק הכי מעניין בסיפורים כאלה היום. ברגע שהירי מפסיק, מתחילות 3 מלחמות אחרות במקביל. הראשונה והכי חשובה אולי היא מלחמת המידע. הקרב על הנרטיב. בדיוק. הצד הקמבודי, כך נטען, פתח מיד בקמפיין תעמולה בינלאומי, מאשימים את תאילנד בתוקפנות בפגיעה באזרחים. מנסים לצייר את עצמם כקורבן, כן. והתגובה התאילנדית, כפי שהיא משתקפת במקור, היא חדה וברורה. האחריות כולה מוטלת על מי שהציב מטרות צבאיות בלב אוכלוסייה אזרחית. אתם יצרתם את הסיכון, אתם אחראים לתוצאות? ומעבר למלחמת המידע, יש כמובן את החזית הכלכלית. פויפט היא עיר גבול, היא חיה על התנועה. וההשלכות שם דרמטיות. המקור מתאר את פויפט, שפעם הייתה מרכז כלכלי שוקק, גם אם זו הייתה כלכלה אפורה של בתי קזינו, כעיר רפאים. הכל סגור? חנויות סגורות, קזינו ריקים, הכלכלה המקומית פשוט קורסת. עיר שהייתה נכס כלכלי, גם אם בעייתי, הופכת לנטל. ולבסוף, יש את הזירה הדיפלומטית. תמיד יש. נכון. המקור מציין שבאותו יום, ה-24, אמורה להתקיים פגישה של ועדת הגבול האזורית, ה-GBC. שזה גוף קיים שאמור לנהל את המגעים בין הצבאות. כן, אבל הפגישה הזו הופכת פתאום לאירוע עם משקל עצום. התוצאות שלה יספקו אינדיקציה קריטית לגבי הכיוון שאליו הולכים היחסים. האם מנסים להרגיע, או שהולכים להסלמה נוספת? אז אם ננסה לסכם את הנרטיב הזה, האורות בשמי פויפט לא היו אבמים, אלא פצצות תאורה, החלק האחרון במבצע צלאי תאילנדי. והמבצע הזה, לפי המקור שניתחנו, הגיע כתגובה לשורה ארוכה של פרובוקציות קומבודיות, שהגיעו לשיא עם מותם של 2 חיילים. המבצע עצמו התמקד בשתי מטרות מאוד ספציפיות, מבנים אזרחיים לשעבר שהוסבו לבסיסים צבאיים וכללו איומים מיידיים כמו צלפים. ובבוקר שאחרי, למרות שהירי פסק, המלחמה האמיתית אולי רק התחילה, המלחמה על הנרטיב הבינלאומי, הכלכלית והמבחן הדיפלומטי. וכל הסיפור הזה, כפי שהוא מסופר מהצד האחד, מותיר אותנו מנקודה למחשבה. אנחנו רואים פה מקרה מבחן לאיך סכסוך מודרני מתנהל. בדיוק. זה מתחיל באזור גבול אפור, שבו הקווים בין פשע לפעילות צבאית, ובין תשתית אזרחית למטרות צבאיות מתששים בכוונה. וברגע שהקווים האלה מטושטשים, כללי המשחק משתנים. זה יוצר מצב שבו פעולה צבאית הופכת כמעט לבלתי נמנעת בעיני אחד הצדדים. ואז כשהאבק שקע, מתחיל הקרב האמיתי, אולי הקשה יותר. המלחמה על הסיפור. כל צד מנסה לשכנר את העולם שהגרסה שלו היא האמת. והשאלה שנותרת פתוחה היא, בעולם כזה של נרטיבים מתחרים, איך בכלל אפשר לדעת מה באמת קרה?